שלום, צהריים טובים לכולם. אני מקווה ששומעים אותי היטב עכשיו. וגם חודש טוב. אנחנו חודש טוב, אנחנו בראש חודש שבט, חודש של פריחה ולבלוב, ואני מאחל לכולנו צמיחה ושיפור במצב הכללי והאישי. קוראים לי עמוס נוי, ואני דוקטור, או עשיתי תואר שלישי במסלול לפולקלור ותרבות עממית באוניברסיטה העברית בירושלים, והעבודת הדוקטורט שלי, שהנחיתה אותה פרופסור גלית חזן רוקם, עסקה בהיסטוריה, היה לה אופי היסטורי. היא עסקה, היא יצאה בספר בהוצאת רסלינג שנקרא עדים ומומחים, צמיחתה של אינטליגנציה יהודית מזרחית בירושלים, בין שתי המאות, בין המאה ה-19 וה-20. והספר שלי הוא לפעמים כשהוא מצוטט, אם הוא מצוטט ואם נותנים לו קרדיט, אז אומרים זה ספר בפולקלור לפעמים. מצד שני לפעמים אומרים זה לא ספר בפולקלור, זה בכלל היסטוריה. והתחושה שלי, היא כמו שאני גם ניסחתי במבוא שלו, יש לי איזה מבוא תיאורטי לספר, שאני עושה היסטוריה, אבל אני עושה היסטוריה מפרספקטיבה פולקלוריסטית. אחד הדברים שמשותפים לפולקלור ולהיסטוריה, זה התופעה שהמקצועות האלה חוקרים, ושם המקצוע זהים. ההיסטוריון חוקר את ההיסטוריה, וחוקר הפולקלור חוקר את הפולקלור כתופעה תרבותית. זה לפעמים מייצר בלבולים, ויש מי שקורא למקצוע שלנו פולקלוריסטיקה, בשביל להבדיל אותו מהתופעה הנחקרת. עכשיו, זה כמובן לא במקרה, מפני שההיסטוריה, כמו התרבות העממית, היא משולבת בחיים שלנו בהרבה אופנים. הדיבור על ההיסטוריה נוכח וחי בתוך ההווה שלנו. אנחנו מוצפים ויכוחים עכשוויים, או לא, לאו דווקא ויכוחים ופולמוסים, גם דיונים עכשוויים, שכוללים הרבה שאלות עובדתיות ביחס לעבר, פרשניות ביחס לעבר, מסגור של העבר, מתח בין זיכרון פרטי או קהילתי לבין גרסאות רשמיות ואחרות, או בין קבוצות. וכמעט כל מה שאנחנו עושים, כשהייתי ילד, אני זוכר שאנשים רבו, והיו אומרים, אתם התבעתם את אלטלנה, אתם רצחתם את ארלוזרוב, ומי זה אנחנו, ומי זה אתם? זו הייתה שאלה, מה קרה שם? ויותר מזה, וכשהיום בוויכוח, או בוויכוח ציבורי, על משאבי טבע, מי שאומר, סבא שלי ייבש ביצות, או סבא שלי הקים את היישוב, או משהו כזה, אז הוא אומר הרבה יותר, הוא מציון עובדה שעשויה להיות נכונה, ועשויה להיות לא נכונה, ולפעמים היא ככה, ולפעמים היא ככה, הוא אומר משהו בדיון עכשווי, הוא אומר משהו על הון סמלי, הוא אומר משהו על מוניטין, הוא משתמש בהיסטוריה בהווה. זה דבר אחד. עכשיו, בעצם אני מציע שנתחיל במצגת שלי, ואני אמשיך לדבר על רקע השקף הראשון. הכותרת של ההרצאה שלי היא כיצד מועילה ומזיקה ההיסטוריה לחיים. לצערי, לא אני ניסחתי אותה, ניסח אותה ניטשה, באנושי אנושי מדי, אבל היא מתאימה לנושא שאני רוצה לדבר עליו. כמו שאמרתי, בחרתי דווקא בציור של המפה הזו, שיש בו בדיוק את התערובת שמעניינת אותי, א', של איזשהו עובדות גיאוגרפיות, או ייצוג של עובדות גיאוגרפיות, הנקראות מפה מדויקת, אבל גם אנחנו יודעים כבר שאפילו המפה המדויקת, הפיזית, היא לא מדויקת מכל מיני סיבות מסובכות, ויש בה הטיות, והיא קשורה להיטל וכולי, והמטבות שעליהן גדלנו, הצפון למעלה, ואירופה במרכז, וגרינלנד גדולה מאפריקה, וכל אלה בעיות של ייצוג פיזי.
אבל חוץ מזה מכילה גם שמות של מקומות שחלקם מקורו מיתולוגי ואגדי, כלומר פולקלורי, שהפכו להיות חלק מהשם. אנחנו קוראים ליבש תחת אירופה בגלל מיתוס, בגלל מיתולוגיה היוונית, וגם אפילו יותר מזה, לפעמים יש מפות שרואים בהם, לא בזו כל כך, אגדות של ממש, יצורים דמיוניים וכולי, לצד עובדות. זה בדיוק אותו תערובת שהעבר וההיסטוריה מיוצגת עבורנו באופן פופולרי. התרבות הפופולרית מייצגת לנו את העבר לא פחות, ואני אנסה להראות את זה בהיסטוריה, ומצד שני התרבות העממית והפופולרית הרבה פעמים מלמדת אותנו על ההיסטוריה, לא רק על תפקידה בהווה, אלא לפעמים על היבטים שלה, שחמקו מעיניו של, או מעיניה של החוקרת, לפחות באסכולה הישנה. זאת אומרת, גם כאשר יש לפנינו עובדות שעליהן אין מחלוקת, מצב נדיר, אבל לפעמים קורה, ההיסטוריה, חקר ההיסטוריה וחקר התרבות, ובכלל העבר שלנו שמתעסקים בו, אפשר להגיד שמתעסקים בהיסטוריה, הסוציולוגיה והאנתרופולוגיה ולימודי תרבות ובלשנות ופולקלור או פולקלוריסטיקה ועוד שורה ארוכה של מקצועות, מחברים את הנקודות אחרת. יש אותם נקודות, יש אתם מכירים את הציור הזה של נקודות, הם מחברים את הנקודות באופן אחר, ולפעמים שוכחים כמה נקודות בחוץ, לפעמים עושים, זה עושה חץ בנקודות שמישהו אחר לא מקשר ביניהם, לפעמים מאגדים יחד, מייצרים סובייקט היסטורי, כמו מעמד הפועלים, העם הארמני, או המוסלמים, וכולי, שמישהו אחר לא יגד אותם, ודווקא עדיף לראות אותם כאוסף מבודד. והדבר החשוב מכל, שעליו אני אעמוד תכף, היסטוריה מייצרת גם שפה ואופן מחשבה וקטגוריות, והרבה פעמים אנחנו משתמשים בתוצאות של תהליך היסטורי, בשביל לתאר את ראשיתו, כשבראשיתו הקטגוריות האלה לא היו רלוונטיות בהקשר ההוא. ועכשיו אני נעבור לשקף הבא, שמונה, עכשיו בעצם אחד מייצוגי, זה הבאתי כי זה יפה, כן? אחד מייצוגי, אמרתי קודם שהרבה מעבר להיסטוריה היבשה, התרבות הפופולרית, או תרבות בכלל, מייצגת לנו את העבר. אנשים ידעו על מצרים עתיקה מהאופרה האידה, ועל ונציה ממחזה של שייקספיר, ורוב ההיסטוריה הזו היא היסטוריה של מעמדות העליונים, מפני שהם הזמינו את זה. הבאתי דוגמה הפוכה מתחום הציור. בתחום הציור אנחנו יודעים, אם אנחנו רואים שם היסטוריה, היא היסטוריה של קדושים, היא היסטוריה של הכנסייה, היסטוריה של דתות בכלל במקומות אחרים שמציירים, והיסטוריה של מלכים ואריסטוקרטיה, והיא מיתולוגיה, היסטוריה מיתולוגית, במידה שהיא היסטורית, כן? נהוג להתייחס לציור מהמאה ה-19 של קורבה, שאותו לא הבאתי כאן, הלוויה באורנן, בתור ציור שעשה מהפכה, הוא צייר אנשים פשוטים בלוויה, כן? אבל קדם לו, פטר ברויגל האב, שיש לו כאן שתי עבודות, שהן גם חשובות לדיון התיאורטי, וגם חשובות לכל חוקר פולקלור. בצד שמאל, או בצד אחד, יש קטע מהציור שלו משחקי ילדים, ובצד השני, קטע שנקרא פתגמים. זה מקרה נדיר ביותר, שבו הוא עושה אתנוגרפיה. אגב, גם מי שנחשב לאבי ההיסטוריה, הרודוטוס, היה אתנוגרף גדול, כלומר פולקלוריסט, הוא רשם מנהגים ופרקטיקות, לא פחות משהו רשם כרוניקות, כן? הדבר שעניין אותו מאוד זה איך אנשים עושים דברים, איך הם מתלבשים, הרבה יותר ממה הם חושבים דרך אגב, בכל אופן ביחס לדתות, למשל במצרים. אני אחזור לפטר ברויגל או ברויכל, אין לי מושג איך מבטאים את זה, ממש, הוא תעד ממשחקי הילדים שלו, זה אוצר בלום לחוקרי היסטוריה, וזה אוצר בלום לחוקרי פולקלור, ובצד אחד הוא לקח פתגמים והמחיש אותם. אין שם, נגיד, אם הוא היה רוצה לצייר את שם עינו בר כוס, הוא היה לוקח ובאופן מילולי מצייר מישהו ששם עין בתוך כוס וכו'. זה פתגמים שזה אחד
מתחומי המחקר, גם של מורתי חזן רוקם שהזכרתי קודם, וגם של הפולקלור בכלל, זה אוצר בלום ללשונאים וכו'. בכל זאת, אני, כמו שכתבתי בכותרת, יש כאן שאלה, למה כל האומנות הזו צעירה אליטות והיסטוריה דתית וכו', מפני שמישהו שילם להם על זה. מי שילם על הדבר הזה? זאת אומרת, בעצם, הוויו שיש לנו הוא מעוות על ידי נסיבות ההזמנה של ההיסטוריה, וזה נכון גם להיסטוריונים מקצועיים. היסטוריון של מלך אנגליה לא כתב אותה היסטוריה של מלך צרפת בזמן מלחמת 30 השנה או 100 השנה. אני לא אענה לשאלה הזאת, אני אעבור שקף שמסכם את הדברים שאני מתכוון להגיד בהקשר של יחסי חקר הפולקלור וחקר ההיסטוריה. הדבר הראשון שכתוב שם, אני אדבר על כולם ולא בסדר משמעותי. עוד דבר חשוב, לפעמים ישמע כאילו אני מדבר על היסטוריה בעל פה, ולפעמים אני על אדם פרטי או עדות פרטית, אבל הסקאלה בעיניי מסוגים של ידע עממי שהועלו על הכתב לפני 500 שנה ועדיין מספקים לנו תובנות מעבר למקורות היסטוריים רגילים ועד לעדות וזיכרון של מישהו פרטי, הסקאלה הזאת היא מאוד מעורפלת. הדברים שבהם חקר הפולקלור נקרא לו תורם או מרחיב או הפרספקטיבה הפולקלוריסטית שהזכרתי קודם מדגישה, זה קודם כל שאלות של התקבלות והפצה, אני תכף מדגים אותם, אחר כך ידע עממי עצמו כמקור היסטורי, החל מהזיכרונות שלי. אני חושב שכולנו מצאו את עצמם לפעמים בחוויה שגם תועדה, אני לצערי יכול להגיד ששלוש פעמים בחיים הייתי באירוע שגם דוברר על ידי דובר צהל, ולא היה שום קשר בין מה שחוויתי, ראיתי ושמעתי לבין הגרסה הרשמית. הייתי באירועים שעיתונאים ראינו אותי, אני אחד מהם מזכיר אולי בהמשך, וגם היו חריקות, למרות שהעיתונאים מצוינים, מעיתון מצוין, אחר כך הייתי בצד של העיתונאים, כעורך בכל העיר, וגם ראיתי את הדבר הזה. לכן השאלות האלה של עד כמה ידע עממי הוא מקור מול גרסאות רשמיות כאלה ואחרות, זה דבר אחד, בעיקר בקטע של עוולות חברתיות למיניהם. על היסטוריה של אתוס, זה מושג שאני אזכיר כמה וכמה פעמים, גם כאשר הידע העממי לא מספק לנו עובדות, או עובדות מוצקות, או עובדות סבירות, או עובדות שמאוששות על ידי מקורות אחרים, הוא הרבה פעמים נותן לנו מפתחות לאתוס, לנורמות, לפרקטיקות ולערכים, לשאיפות, לתקוות, לעוד שורה ארוכה של דברים, זה יחזור כחוט השני בהרצאה שלי. הקשר ביצוע ומסגור זה דבר חשוב מאוד, איך אנחנו קוראים מסמך היסטורי, ועל מה אנחנו שואלים את עצמנו, כמו למשל, מי הנמען, מי הנמענים, מה הכותרת, מה האכסניה, שאלות שהיסטוריונים שואלים פחות, ואנחנו שואלים יותר, אנחנו קהילת המחקר הפולקלוריסטי, וגם קצת על דמיון והיסטוריה, תלוי בזמן. עכשיו אני אעבור למושג, אני רוצה נעבור לשקף הבא, ואני רוצה לדבר על המושג שנקרא אנכרוניזם. כולנו, בין אם זה מקצוע שלנו, לעסוק בעבר כך או אחרת, ובין אם אנחנו עוסקים בעבר כי אנחנו מסיבות אחרות, כולנו עשויים ללקוט ולוקים באנכרוניזם. יש אנכרוניזם, אנכרוניזם פירושו לקחת מושגים, עובדות, חפצים וכולי מההווה, ולהשליך אותם על העבר. אנחנו כולנו יודעים שאם אנחנו רואים בסרט על רומא מישהו עם שעון, זה אנכרוניזם וזה פדיחה, או במידה מסוימת אם לא מדובר באיזה בדיחה. אבל הבאתי כאן תמונה מהסרט לב אמיץ. לב אמיץ שיש בו טעות אחת גסה שעמדו עליה הרבה היסטוריונים והיסטוריוניות, זה מל גיבסון, הוא לוחם סקוטי, והוא כן מבוסס, או מתיימר להיות מבוסס,
על תחקיר היסטורי מדוקדק, ובכל זאת, הלוחם האמיץ מל גיבסון, הוא לובש חצאית סקוטית, והפנים שלו צבועות, בכחול עוד, כמו אוהד של קבוצת כדורגל, או של נבחרת ישראל או יוון. עכשיו, גבי הצבע על הפנים, לוחמים לא צבעו, מהרומאים לוחמים לא צבעו, ואנחנו יכולים להבין מה התפקיד של זה, אלא אם כן בצבעי הסווה, כן, אבל בטח לא בצבעים כאלה, וזה סוג של טעות, ואנחנו מבינים מה זה, זה מסמן אותם כמשהו פראית הסקוטים, ולגבי החצאית, זה אחת הדוגמאות הכי בולטות של מה שנקרא מסורת מומצאת. החצאית הסקוטית, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, ושהפכה לחלוטין לדימוי של סקוטלנד של ימי הביניים, הומצאה ב-1720, איזה אחד שקוראים לו רולינסון, איזה קוויקר אחד בשם רולינסון, ובכל זאת הזיהוי הזה כל כך חזק, שאנחנו מתפלאים על הדבר הזה. הנושא הזה שנקרא invented tradition באנגלית, הוא נושא שמשמש, וזה אחד משני המקומות היחידים שאני אסבך את עצמי פה עם, בדיון תיאורטי, משמש הרבה פעמים היסטוריונים חדשים או לא, בשביל לפרק מיתוסים. אני לא רוצה ולא מעניין אותי כל כך לפרק מיתוסים. אני שואל על מיתוסים את השאלה איך הם התקבלו ולמה התקבלו, כי לא כל המצען מתקבלת, מה הם שירתו, מה אנחנו יכולים ללמוד מהם על ההיסטוריה, מההתקבלות שלהם ומההפצה, ובשביל זה אני נעבור לשקף הבא, והכותרת שלו כבר אומרת הכל. מצד ימין זה ציור של המלכה ויקטוריה. המלכה ויקטוריה עשתה דבר מאוד מאוד מוזר בחתונתה, גם כן בשנות ה-40 של המאה ה-19, היא לבשה לבן. זה כל כך מובן לנו, מובנה לתוכנו, טבעי, ושקלות, הקלה לובשת לבן, שמעטים מאיתנו יודעים או זוכרים, או זוכרות, שזה invented tradition. זה לא בדיוק invented tradition, אבל יש לה היסטוריה מאוד מאוחרת, כן? אנחנו יודעים שהסינים, הקלות הסיניות לובשות אדום, ולבן הם לובשים בלוויה, אבל בכל רחבי תבל, נשים, קלות, לא לובשו לבן, לובשו דברים אחרים, צבעוניים. ופחות מ-10 שנים אחרי שהמלכה ויקטוריה לבשה לבן, חצי עולם לבש לבן, ויש פה ציטוט שאני לא יודע אם אתם יכולים לקרוא, מספר הדרכה שאומר מאז ומעולם, מקדמת דנא, הכלות לבשו לבן, זה 9 שנים אחרי החתונה הזו, הם כבר מספרים לנו שזה מאז ומעולם, וזה סמל של טוהר וכו'. אז על זה אני רוצה להגיד כמה דברים טיפה מפתיעים על הפצה והתקבלות. את העובדה הזו, לכאורה, פירקתי איזה מיתוס, כאילו אני אומר את זה בזלזול, כי זה לא נראה לי איזה כזה מטרה מעניינת, אבל אנחנו יכולים ללמוד בזה כמה דברים. קודם כל, זה המיתוס הזה התקבל. אני מתאר לעצמי שאם מלך צרפת, הפפי נגוץ, שיש עוד השם הכי מצחיק בין המלכים אי פעם, היה לובש ירוק, לא היה נהיה אופנה. זה נהיה אופנה מכמה וכמה סיבות. זה לגבי ההפצה אני מדבר, אבל אולי לפני זה אני אגיד משהו על התקבלות. ההתקבלות, בשביל התקבלות, הדיבור ששורשיו אצל פוקו, אני חושב, לא שורשיו, אבל המייצגו, על איזה תרבות הגמונית, כוחנית, שמשקפת יחסי כוח, המהנדסת תרבות וכופה אותה על איזה המונים, היא דיכוטומיה, היא ניגוד שלא לא מקובל, לא בפולקלור, או בפולקלור שלי, שהוא מציע להסתכל על הדיאלוג, גם אם היה מנסים להכריח תקלות ללבוש לבן, אם הוא לא היה סמל של הערך הוויקטוריאני של בתולין וצניעות, לא היה, אבל אני חוזר להפצה. מהעובדה ששנתיים אחר כך כבר הקלה בהודו לובשת לבן, אנחנו יכולים ללמוד א' על היקף האימפריה הבריטית, ב' על המעמד של מלכה ונסיכה, גם בדמיון העממי באוסטרליה
בדרום אפריקה ובמושבות בריטיות אחרות, כולל בני המקום, לא רק בניהם של האנגלים שהיגרו לשם. שלוש, ונקודה שהיא נורא חשובה בעיניי, זה שכבר יש תמונות. יש, מתחיל הצילום, אם כי התמונה שלה הופצה, לפחות בשנים הראשונות, על ידי תחריט, על ידי הטכניקה שקדמה בעיתונות, לתחריט. זאת אומרת, העובדה שיש אימפריה גדולה, העובדה שיש לה קווי תקשורת רציפים, העובדה שהתמונה הזאת ייתכן והתנוססה אצל כל פקיד בהודו, במצרים, בסודן וכו', אצל כל פקיד ממשלה, והעובדה שאפשר היה לשעתק, לשכפל תמונות כאלה, את זה אנחנו לומדים מתופעה פולקלורית. המנהג, המתחזה למנהג עתיק יומין, של, של ללבוש סמלה לבנה. אני שאלתי את עצמי במחקרים שלי, הרבה שאלות דומות. מלחין מצרי בסוף המאה ה-19, כותב להיט ששנתיים אחר כך המנגינה שלו משמשת בחלב למילים של האנטבי בבית כנסת. איך הוא הגיע? אין טלפון, אין רדיו, אין טלוויזיה, אין גרמופון, תקליטים, אין יוטיוב, אין כלום. איך הוא הגיע? הדרך היחידה להעביר שיר היא פנים אל פנים. ואז מתחילות שאלות, ואז מתחיל מחקר, ואז מסתבר שאת השנתיים של להקות נודדות, הם ערוץ התקשורת. להקות נודדות הם ערוץ התקשורת היחיד האפשרי, כן? כמעט, חוץ מאולי איזה מוזיקאי ששמע והעביר את זה וכו', ושר את זה, והלהקות הנודדות האלה, אז אתה מתחיל לשאול, מי הם היו, האם הם היו ממעמד נמוך, האם הם ממעמד אתני, האם יהודים השתתפו בהם, אוסף של שאלות שהסיבה להם היא תופעה פולקלורית, ולכן נעבור רגע נעבור עכשיו לשקף הבא, ושוב, אני נותן עוד שתי דוגמאות, הן עשויות להיות קונטרוברסליות, ואני אנסה לא להיות קונטרוברסלי. מצד שמאל אנחנו רואים של רחוב המוקדש למיתוס, למיתוס על ה-93 בנות מקרקוב, שאני מביא אותו לכאן. הניסוח של עיריית תל אביב, זה בתל אביב, בראשון אין מסבר כזה, אומר לפי הסיפור, ולא ברור אם זה קרה בקרקוב או ורשה. אני לא נכנס לפרטי הסיפור, מי שלא מכירים את הסיפור יכולים לקרוא עליו, אבל זה סיפור שבו מסמך, מכתב, רשמי, חתום, מודפס וכולי, מתוך הגטו של קרקוב, הסתבר כמסמך לא נכון. זה לא מפחית כהוא זה את ה, את ה, את, את נוכחותו של המיתוס, את הצורך, הוא מלמד אותנו על הצורך של הציבור החרדי בסיפור גבורה, בסיפור גבורה לא צבאי, בסיפור גבורה של קידוש השם, בסיפור גבורה של נשים על קידוש צניעותן, כן? הם מתאבדות ה-93 על פי הסיפור, אין לו שום אסמכתה, שוב אני לא אקבע את זה באופן נחרץ, אבל זה מקרה שבו דווקא מסמך מופרך על ידי העדויות, ולא כמו שלפעמים היסטוריונים חובבי ארכיונים טוענים, הארכיון מפריך את העדויות, זה מקרה שהעדויות הפריכו את הסוג של ארכיון. בצד השני אנחנו רואים את בר כוכבא, כמו שהוא נראה, לא כמו שהוא לא נראה מעולם. אני אגיד כמה דברים על בר כוכבא, שעמיתי פרופסור חיים וייס עוסק בנושא הזה הרבה זמן. בר כוכבא בוודאי, קודם כל, כנראה שלא חי מעולם בהיסטוריה אדם שקראו לו בר כוכבא. לא הוא קרא לעצמו ולא אחרים קראו לו בזמן שהוא חי, וגם יהודים לא קראו לו בר כוכבא, לא כל כך התייחסו אליו. סבא של סבא של סבא שלי וסבא של סבא של סבא של כל היהודים והיהודיות בצופים לא קישר, לא כל כך ידע מי זה בר כוכבא, הוא בוודאי לא קישר אותו ללג בעומר ולטו בשבט, וסליחה, והיה שמעון בר יוחאי, זה היה שמעון בר שהיה קשור לנושא, והשימוש בשם הזה שלו מופיע באמצע המאה ה-19, את ההיסטוריה למדתי, המדוקדקת למדתי, כמו שאמרתי, מחיים וייס,
אבל, ואנחנו יודעים גם, בכל אירופה צמחו גיבורים לאומיים, גם באווירה ההשכלה הפרוטו-לאומית, הקדם ציונית, היה גיבור לאומי של החם באוסטרים, וגיבור וילהלם טל, והגיבור המלך הגרמני של החם ברומאים, והמלך המלכת הדרואידים של החמה בבריטניה, וורסיטה נוטריקס הצרפתי, הגלי שמרה, זה, אנחנו מזהים את הפאטרן, נמים, בוראים את העבר שלהם, מצרכים כאלה ואחרים. אבל, זאת אומרת, אותו מי שקרא לעצמו בר כוסבא, או בר כוסבא, כמו שאנחנו יודעים הרבה יותר מאוחר מהמכתבים שלו וכו', הוא ענה על צורך, הוא ענה, ההתקבלות המיידית שלו, על ידי יהודים בכל מקום ובכל זמן, מלמדת אותנו, אולי לא על ההיסטוריה שלו, הסיפור עם האריה ברוך שהוא מושאל, כן? וגם הסיפור שהביא אותו לרומא, כן? אין כמעט ספק, אפשר להתווכח עליו על תפקידו, יש מי שראה בו גיבור חיובי, יש מי שראה בו גיבור שלילי לאורך ההיסטוריה, אני לא חס לוויכוח הספציפי, אני אומר, היסטוריונים יכולים להתווכח על תקופת בר כוכבא, והיסטוריונים יכולים לדון מפרספקטיבה פולקלוריסטית, בשאלת ההתקבלות הנלהבת, הרגשית, הסמלית, שברגע היסטורי בחיי היהודים, הגיבור הזה היה נחוץ. אני נעבור לשקף הבא. אחד מסוגי האנכרוניזם המובהקים קשור לזהות. כן? על העבודה, אני עוסק בעבודה שלי, שלושת האנשים שאני עוסק בהם הכי הרבה זה אברהם אלמליח, יוסף מיוחס ויצחק יחזקאל יהודה. והרבה פעמים אומרים לי, תגיד, הם הגדירו את עצמם מזרחים או מערבים, או הוא היה דתי או חילוני. עכשיו זה מבוכח, אם הייתי בא לאנשים האלה בזמן שהם פעלו, ואני אומר, תשמעו, שואלים אותי, אתם עומדים פה באיזה צומת, ימינה זה מסורת, שמאלה זה קדמה, ימינה זה דת, שמאלה זה חילון, ימינה זה מזרח, זה איזה מערב, הם לא מבינים מה רוצים מהם, זה לא המפה ולא הצומת שהם חשו שהם שם. עכשיו, לכן קטגוריות, כשאנחנו מסתכלים על קטגוריות, ולזה קראתי הקשר והקשר, כן? אנחנו מקשיבים, אנחנו הפולקלוריסטים, והאסכולה הדיאלוגית, מקשיבים. מתי הוא אמר שהוא, מה אנחנו אומרים על עצמם, מה אנשים אומרים על עצמם, מה הם אומרים על אחרים, מה אנשים שוללים על עצמם, כמו שהם שם, אני ספרדי, אני לא מזרחי, אני מהבלקן, הוא אומר שהוא לא משהו, למה? על מה הוא אומר את זה? בניגוד לסוציולוגים ולפעמים גם היסטוריונים, שבאים עם הגדרה אנליטית, הם יודעים מה זה דתי, הם יודעים מה זה מזרחי, הם זה, ואז הם מתווכחים על ההגדרות, אנחנו לא שואלים, אנחנו שואלים מה הגדר, זה דבר שהחוקר מיכאיל בכתין לימד אותנו, או אנחנו מנסים, אני מנסה ללמוד ממנו, שזהות היא תוצאה של דיאלוג, ולא תנאי מוקדם של דיאלוג, זה ציטוט מדויק שלו, ולכן אנחנו צריכים לנתח את הדיאלוג, להבין מי הם הדוברים, גם הסמויים, מי הנמענים, בשביל להבין. הבאתי את השקף הזה, בשביל להביא כל מיני קטגוריות, שפעם היו מאוד פופולריות, וירדו מגדולתם, כדי להראות את אופיו ההיסטורי, הגמיש, הדינמי, ולא האנליטי של קטגוריות. קודם כל, הקטגוריה העברית, אנחנו משתמשים עדיין בעברי ביחס לדברים לשוניים, ויש גימנסיה עברית וכו', אבל אנחנו לא מדברים על מדינה עברית, שאת הקמתה, את ההחלטה על הקמתה חגגו הרבה מאוד אנשים בכפתת בנובמבר. הנה הכותרת, מדינה עברית, כן? הקרוז של הלכי וקרוזים אחרים של כל המחתרות, כל ההגנה, פנו אל הנוער העברי. אף אחד כבר לא פונה לנוער העברי. מתווכחים מהמדינה היהודית, דמוקרטית, היא לא מדינה עברית, זה לא מושג אתנו-תרבותי יותר, והוא היה. מושג אחר שמופיע שם, זה השמיות. אנשים השתמשו הרבה, היה מרחב השמי, השמי, אנשים שאני כתבתי עליהם את המחקר, אומרים, שמים אנחנו, נשאר שמים. והשלישי, שאני ממש לא נכנס אליו, ויש לי
על כל הנושא הזה הרצאה ביוטיוב שנקראת מה אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים אנחנו, והיא עוסקת הרבה מאוד בדברים האלה, אבל אני אומר, תראו, יש פה בעמוד אחד מגששים אחרי קטגוריה של מוזיקה, היא מזרחית, החפלה היא מזרחית, המוזיקה הים תיכונית, היא ארץ ישראל מזרח תיכונית וכו'. זה אופייני לקטגוריות בשלב התגבשות, לבוא ברגע שהם התייצבו במידה מסוימת או עבור קבוצות מסוימות ולהכיל אותם על העבר, גם זה סוג של אנכרוניזם. עוד סוג של אנכרוניזם, שאני אגיד אותו עכשיו, זה קשור לשמות. וזה עוד דוגמה יפה, לכן אני מביא אותה, לידע עממי בהקשר היסטורי, וגם להיסטוריה של אתוס. אם אני אכתוב רומן על יהודים בהיסטוריה, על רומן על יהודים במאה ה-18, ולגיבורה יקראו יעל, ולגיבור, לגיבורים יקראו נמרוד, או אפילו אהוד ויפתח, זה אנכרוניזם. יהודים לא קראו לעצמם יעל, ולבנות שלהם יעל, ולא אהוד, ולא יפתח, ובוודאי שלא נמרוד, כן? ובוודאי שלא נמרוד שהוא רשע מרושע במדרש, הוא אחד הרשעים הגדולים ביותר, שניסה לשרוף בכבשן את אברהם. עכשיו, השמות האלה הם שמות ציונים, או לאומיים בעצם, כמו שאמרתי קודם, הם התחילו בהשכלה, הם שמות שכללו רוויזיה, הסיבה שלא קראו ליפתח, כי הוא היה אמנם שופט והכל, אבל יש לו שם רע, יש לו שם רע במדרש אצל יהודים, אם אני אומר ליהודי שיש, היה שר במדינת ישראל בשם רחבעם, המלך אולי אחד הכי מרושעים שהיו, גם במדרש, כן? זה גם היה מפליא אותו, שיהודי נתן שם כמו רחבעם, כן? אבל ברגע שאתוס של גבורה צבאית ועצמאות מדינית מחליף אתוס של צדיקות כזה ואחר, וגם מעבר לתנ"ך על חשבון היכרות אינטימית עם המדרש או התייחסות אליו, אז חל היפוך, והשמות האלה, יעלי בכלל הוא יהודיה, וגם כל ה... יש ממה של פקפוק, אפילו השם תמר, כן? בגלל התנהגותה המוסרית, היה נדיר ביותר, הוא כן התקיים, אני מדבר עד המאה ה-19, הוא כן התקיים באזורים שהיה שם מאוד פופולרי, כמו כמובן גיאורגיה, שזה אחד השמות הנפוצים בזכות המלכה, והאזורים האלה, משם זה נכנס לעמים הסלאבים, אז יהודים בהשפעת הסביבה. אנחנו רואים עוד מקום שטיפוסים שליליים נותנים שמות, או סליחה, שאנשים מקבלים שמות של טיפוסים שליליים, זה אצל הפוריטנים בארצות הברית. אצל הפוריטנים בארצות הברית, זה גם עדות על אתוס, כן? פתאום אנחנו רואים קפטן אחאב, כל השמות ה... בכלל, הם משתמשים בשמות תנ"כים, גם כלב, כלב, זה, אבל אנחנו רואים אחאב וקין, מה פתאום נוצרי טוב, בוחר שמות של אנשים רעים, כמו אחאב וקין, אי כבוד, אי כבוד, אנחנו מכירים את זה, אחאב זה ממובי דיק, ואי כבוד מהשטן ודניאל ובסטר, אי כבוד, וזה קשור לסוג הזה של לתפיסה, לאתוס הפוריטני של הגזרה הקדומה, שכל אדם הוא חוטא, הוא עשוי להיות חוטא, וזה תזכורת. עכשיו, כמו שהתנועה הציונית גם ייצרה שמות חדשים, כמו עוז, אייל, עודד של ערכים, גם התנועה הפוריטנית ייצרה שמות כמו פרודנס וצ'סטיטי, שהיום הם מושא לפרודיה, אבל גם כמו פייס והופ, שהם שמות לגיטימיים שהתחילו רק אז. ראינו שבעצם ניתוח פרספקטיבה פולקלוריסטית של מתן שמות, שזה פעולה עממית, היא לא נכפית, היא יכולה להיות מוגבלת, אנשים נדרשים לעברת וכו', היא מספקת לנו מפתחות לאתוס, לנורמות ולעולם של ערכים, ולכן אנחנו נעבור אל השקף הבא. אני עכשיו רוצה לתת דוגמה למה זה פרקטיקה. הבאתי כאן תמונה של שני ענקי הרוח, אלוויס פרסלי ובוב מרלי, לשניהם יש חי, שרשרת עם חי, כן? עכשיו חי זה פרקטיקה זהותית, כולנו יודעים את זה בין אם אנחנו מודים ובין אם זה, זה לא קישוט ניטרלי, הוא מסמן דברים, לפעמים אנחנו אומרים על מישהו אחר, או יש מי שאומר, הוא לובש חי בשביל זה, יש
יש לו היסטוריה, היסטוריה מאוד מאוחרת. אגב, החי התחיל להופיע בסוף שנות ה-70, או התחיל באמצע שנות ה-70, וכו', כקישוט לגבר, כקישוט גוף לגבר. ואפשר לחשוב למה הוא מזוהה מזרחיות, כי הוא תחליף של החמסה, הוא כמו החמסה, אבל הוא מזהה יהודים. אף מוסלמי לא ילבש חי, לעומת זאת, החמסה היא משהו שיהודים וערבים חלקו תמיד במרחב המוסלמי ובמרחב המזרחי, כן? בארצות הברית הוא מזהה יהודי, או יהודי ישראלי אפילו, שהולך עם חי, אבל פה אנחנו רואים שזה לא זה. אם נעבור לשקף הבא, שהוא המשך של השקף הזה, ואנחנו רואים פה עוד הקשרים, יש את הפושע מזכר, ושהוא אכן פושע יהודי, פושע גדול מאוד, והחי הוא בוודאי מסמן משהו כמו רעבתנות, גנדרנות וכו'. לצידו, לצערי זה יצא לצידו של פושע, יש כתובה מטטואן, שהיא הפעם הראשונה הידועה לנו, שכתוב חי ככה כברכה, עוד לפני שהוא הפך להיות קישוט, אחר כך הוא הפך שם לקישוט, לקלה, לא פופולרי כל כך, ובצד אחד אנחנו רואים את אביב גפן הצעיר, שהוא הולך עם תליון שעליו במקום חי כתוב מת, שגם ברור, הוא רוצה להגיד שהוא לא האנשים שהוא הולך עם חי, וגם שהוא מתבגר מלנכולי ועצוב ודיכאוני, ולכן כתוב מת, הוא בעצם מת ולא חי ואין לו שמחת חיים וכולי, הוא אומר דבר חברתי ומעמדי ואתני ותרבותי באמצעות ההיפוך של מה שהוא קורא חי. עכשיו, גם בוב מרלי וגם אלוויס, הם לא יהודים, אולי אלוויס יהודי, כן, אהרון, אבל למה הם הולכים עם חי? זאת אומרת, זה ברור שהחי משמש לכל אחת מהרצף שכאן נראינו, בהקשר אחר, וכדי להבין את זה, לא מספיק להסתכל ולהגיד הוא לבש חי, כמו שלא מספיק לקרוא מכתב מבן גוריון לשרת, ולהגיד אלה העובדות זו המציאות, אלא אנחנו צריכים לנתח הקשר של פרקטיקה, מי הם נמענע, גם מדיאלוג, עם מי הוא דיבר, כלפי מה, עם מה הוא הזדהה, וממה הוא התבדל, במקרה הזה זה כולם גברים, למשל אלוויס וזה, אני חושב, זה חלק מאופנת הקמאות ותכשיטי הגוף הגבריים, קצת קשור לניו אייג' וקצת קשור למושגים חדשים של גבריות, בתרבות הגלובלית, ויש שם ניואנס עברי, גם בחיים שלהם, כן, היה איזושהי נגיעה, בוב מרלי הוא משורש גד, שאלת הארון והיחס, האמביוולנטיות של אלוויס כלפי יהדות, ואני עובר, נעבור בבקשה לשקף הבא. בשביל, עד עכשיו ניסיתי להגיד איך פרספקטיבה פולקלוריסטית נותנת לנו, לפעמים מפתחות להיסטוריה של אתוס, להבין דברים מעבר לכתוב וכו'. עכשיו אני רוצה לדבר עליה, על ידע עממי מול ארכיון. בצד ימין, או בצד אחד של התמונה, יש ציור של סול סטיינברג, האומן הגדול בעיניי, שאני משתדל לא להעביר מצגת בלי ציור שלו, עבודה שלו, של בניין הבנוי מפיילים, מגירות, והיחסים, וניסיתי למנות חלק מהיחסים שיש לנו בין ידע עממי לבין מה שאנחנו קוראים ארכיון. קודם כל שיהיה ברור, הדיכוטומיה בין ארכיון לבין גם ידע עממי וגם ידע בעל פה, לפעמים אומרים היסטוריה בעל פה, היא שגויה לחלוטין. ארכיונים מכילים, לא רק ארכיונים, גם מחקר, המסמך, מכילים הרבה מאוד דברים שעלו על הכתב, כמו שמועה, שמעתי שמועה, לא רק פרוטוקולים, גם פרוטוקולים הם לפעמים, כמו שאמרתי קודם על בעניין אחר, לא זהים. פה אני אספר אנקדוטה שרציתי לספר אותה בשאלת ההפצה. פעם היא התקשרה אליי, מוסף הארץ עשה כתבה על מאיר אריאל, אחרי שהוא מת או שנה אחרי, התקשרה אליי כתבת מאוד מכובדת, לשאול אותי על מאיר אריאל, והיא ציטטה אותי, דיברנו בטלפון, אני דיברתי על שיר אחד שנקרא אירול. היא לא הכירה את מאיר אריאל, והיא לא בדקה, והיא כתבה, אומר עמוס נוי, הרולד, השיר הרולד, עם דלת בסוף. קצת מביך,
עכשיו אני אומר, עוד 50 שנה או 100 שנה יבוא ההיסטוריון, יפשפש בזה ויגיד, היה אחד עמוס נוי, הוא לא ידע על מה הוא מדבר. שזה, יש דעות לכאן ולכאן, הוא יכול להצדוק בעניין הזה, אבל הנה ההוכחה, הוא קרא לשיר הרולד וקוראים לו הרולד. ההיסטוריון הזה ישגה, כי היה לו מובן, כי הוא לא מודע להפצה. היה לו מובן מאליו שמה שכתוב זה מה שאמרתי, הוא מייחס סמכות אבסולוטית לעיתון, והוא גם לא מודע, יכול להיות, כבר היום אנשים מתראיינים במייל, והרבה פחות בטלפון. זאת אומרת, זה מה שהוא כתב, כנראה. אני לא יודע, בעוד 50 או 100 שנה אולי התראיינו בטלפתיה. בכל אופן, זה דוגמה לעובדה שהארכיון מסתיר בתוכו הרבה מאוד עניינים שאני אמנה אותם, אבל אני אגיד מה עושה, מהם היחסים, ככה על קצה המזלג, בין ידע עממי לבין ארכיון. קודם כל אישור השלמה והעשרה. יש אירוע, ואנחנו מקבלים שירים, אגדות, זיכרונות, עדויות, פתגמים וכולי, שמאששים את מה שאנחנו יודעים. זה הרבה פעמים באמת נופל בהיסטוריה בעל פה. שנית, סתירה, יש מצבים שהארכיון הרשמי, צריך לזכור, שני דברים חשובים על הארכיון, על הארכיונים, בדרך כלל הם מתוחזקים על ידי החזקים והמנצחים, כן? יש, אני אדבר על זה בשקף של עוולות חברתיות, אז אני אקצר בעניין, אבל יש סתירות, יש פשוט סתירות. אחת הדוגמאות, הבוטות מהזמן האחרון, זה, היא דוגמה טובה גם לשקף שלי, שעוסק בסבל חברתי, זה אסון הילסבורו, באסון הילסבורו נמחצו למוות 90, למעלה מ-90, כ-90, אוהדי ליברפול, אוהדי ואוהדות ליברפול, באסון, שהמשטרה האשימה את האוהדים, שהם היו שיקורים, שהם לא נשמעו להוראות וכו' וכו'. 700 מסמכים רשמיים של המשטרה ושל הפתולוג המשטרתי מאשרים את טענת המשטרה. ובכל זאת, אוהדי ליברפול לא נחו ונלחמו ונדחו, ונדחו בבית משפט עוד בשנת ה-2000, ובסוף ועדת חקירה אחת קודם כל תיהרה אותם, וועדת חקירה שנייה האשימה 5 בכירים במשטרה, לא רק באחריות לרשלנות, זה לא פשע, זה לא בכוונה היה, אבל לרשלנות, ובעיקר לזיופים המסיביים, החסרי תקדים. חסרי תקדים, אני לא יודע, אנשים, אצל סטלין זייפו יותר בטח, אבל, ובסוף, גם בהתנצלות בפני העיר ליברפול כולה, של ראש הממשלה דאז קמרון. עכשיו, סתירה בסדר גודל כזה, היא גם גורמת לך להגיד, בסדר, היו פה כמה אנשים אמיצים שהאמינו לעדויות בעל פה, ולמרות שהם סתרו בצורה מובהקת 600 ומשהו מסמכים, ביחס לשעת המוות, ביחס לעוד הרבה דברים אחרים, זה היה זיוף בקנה מידה גדול, לא תמיד זה זיוף, כן? ביחס, לפעמים זה משקף, ראייה השונה, אבל אני בטח ארחיב על זה. קודם, פירוק, זה מה שהתכוונתי, זה לא סתירה, אבל זה פירוק של ההנחה, בקשורה לאתוס, ותכף אני אדבר על זה, והרחבה, זה הכוונה שלי, שאם היסטוריון פוליטי או היסטוריון צבאי עוסק באירועים, הידע העממי מספק לנו בתחומים מאוד פופולריים לפעמים של היסטוריה, היסטוריה של יומיום, היסטוריה חומרית, היסטוריה של רגשות, זה סוגים של היסטוריה שמעשירים ומרחיבים את התמונה הכללית. עכשיו נעבור לשקף הבא. יש מעמד מיוחד לידע חברתי בהקשר של עוולות. המושג סבל חברתי, social suffering, הוא מושג, נדמה לי, שטבעה אותו האנתרופולוגית שחיה בארצות הברית והיא הודית ומוצא הודי והמחקרים שלה הם על הודו, וינה דאס, והיא, אבל תופעות של, של, של עכשיו, ברור וטבעי לגמרי, גם שהוראות לבצע עוול,
הרבה פעמים לא כתובות, כן, הם באוויר, הם הובנו, כן, מי, וגם שאנשים שהיו מעורבים בהם, מעדיפים שלא לתעד. לכן, אפילו, עכשיו, מה שאמרתי על המנצחים והמנוצחים, כן? בברית המועצות אין לנו גישה, אין לנו גישה, נגיד, להיסטוריה של הגולגים, מנקודת מבט ארכיונית, כן? כי האנשים, יורשיהם של האנשים האלה, אנשים שעדיין חרדים למוניטין הזה, הם לא נותנים לנו. ההולודומור של האוקראינים, שהוא סוג של אסון נוראי, אין לנו כלום, כן? הטבח בדרסים, שהשלטונות הטורקים עשו דווקא בקורדים, בשנות ה-30, כל מה שיש לנו זה עדויות. הם כדרכן של עדויות לא אמינות כמקור, כי מספיק, זאת אומרת, יש בהם ממד של אי אמינות, הם סותרות לפעמים בפרטים הקטנים אחד את השני, הן עשויות להשתנות עם הזמן, הן כמזיכרון וכו', אבל גם אלה שהועלו קרוב לשם, אבל הן מלמדות אותנו שהיה אירוע חמור ביותר, שלא הובא בכלל, שלא מוכר בכלל על ידי שלטונות טורקיה עד היום, והם מחזיקים בארכיון. גם כאשר הארכיון נמצא בידי המנצחים או חלקו, כמו במקרה של השטאזי, או כמו במקרה הארכיונים של גרמניה, אחרי מלחמת העולם השנייה, הידע העממי מפנה אותנו מה לחפש בין מיליוני המסמכים האלה. כן? שתי דוגמאות שאני מכיר, זה שבאבי יאר, הטבח בבאבי יאר ופיצוץ הקרמטוריום באושוויץ, על ידי, שאפילו הגיע לסרט, אבל הוא בעצם מובל על ידי סלוניקאי, הם אירועים שהדיבור עליהם והזיכרון שלהם הקדים את מציאת המסמכים. הוא הנחה מה לחפש במקרה של באבי יאר, ואז הצטרפו עדויות שלא יהודים, ואז מצאו את המסמכים. כן, אבל זה לא אומר שאם משהו נמצא בארכיון, זה הוכחה שהוא קרה, וזה בעיקר לא אומר שאם משהו לא נמצא בארכיון, זה סימן שהוא לא קרה. אנחנו נעבור שקף, כי אני כבר מתחיל להזדרז. זה כבר, נעבור עוד שקף. עכשיו אני מדבר על כמה מהבעיות המתודולוגיות שפולקלוריסטיקה מציבה ביחס לתרבות עממית. קודם כל, אני אספר עוד סיפור. כן, אנחנו, בעיקר כשאנחנו מדברים עכשיו על היסטוריה שבה יש אנשים חיים. אני הייתי חבר המערכת אתר שנקרא קפה גיברלטר, ויום אחד שמנו, זה אנשים צעירים, חלק גדול מהם עוסקים בתרבות מזרחית, או ראו כשליחות, אם כי הכתבה הכי שתי כמה מהכתבות הכי נקראות באתר הזה היו על הנוביגות ועל יידיש גם, אבל עשינו פרויקט שנקרא הורים. האנשים האלה שהיו צעירים ממני ב-20 שנה, הם עדיין צעירים ממני ב-20 שנה, היו אז אנשים צעירים במערכת, גברים ונשים, 30, אני מעריך. כל אחד הלך להורים שלו, ושאל אותם, איזה מוזיקה שמעתם? יש לכם תמונות, יש לכם תקליטים, יש לכם חפצים, שבו נבנה את פסקול של דור ההורים. הם חזרו, ישבנו בישיבת מערכת, אני שאני זקן, לא הופתעתי, אבל הם היו בהלם תרבותי, כן? הדימוי שלהם, האנכרוניסטי, היה שיביאו, זה יביא פיות, וזה, על השולחן היה הרימה של תמונות, פיות לחיים, גברים מפיות לחיים, יוצאים מהדיסקוטק, שומעים טרנזיסטור, תקליטים של אלוויס, רוק'נ'רול, להקות קצב ברמלה, מועדונים, מכנסיים מתרחבות. הילדים של ההורים האלה, לא הסתירה בין דימוי עבר שנוצר, אנכרוניסטי שנוצר בהווה, לבין מה שהביאו להם ההורים, היה מדהים. אותי זה לא הפתיע, זה הגיל שלי, כן? זה הדור שלי. אבל זה הפתיע אותם שבעצם
המושג מוזיקה מזרחית צמח בשנות ה-70 כקטגוריה, והיא מושלכת אחורה, ושהצעירים האלה היו צעירים עירוניים, שצרכו מוזיקה סנטימנטלית ים תיכונית, ורוק אירו או אנגלו-אמריקאי, ושמעו חיפושיות, ושמעו קליף ריצ'רד וכו'. עכשיו אני מקשר את זה לשקף שאומר על בעיות מתודולוגיות. קודם כל, זה נכון מאוד לעדות בעל פה, אבל זה נכון גם ליצירות של תרבות עממית, זה שאירועים מסוימים, בעיקר טראומטיים, עוברים הדחקה, אנשים שרוצים לדבר עליהם, חשים בושה ואשמה, הם חוששים מתגובה שזה לא יאמן, כמו שהם הופתעו, זה לא יאמן, אין, בעיקר כשהם חוששים ממסגור בהווה, והנושא הנוסף זה תקווה, אנשים לא מדברים על צרות, כי הם מקווים לבנות מחדש, תכף אני אתן דוגמה לדבר הזה, ושוב, יש גם מסגור והקשר, זה שאנשים מספרים סיפור גנרי, שוב, אני אומר את הדבר התיאורטי הזה, אמרתי קודם, אני לא חושב שיש זיכרון רשמי, ויש זיכרון פרטי, והם לפעמים עומדים בסתירה, ואנשים לא מספרים, אבל רק מחכים לנו החוקרים והחוקרות. זה לא ככה, התודעה שלנו היא מעורבת, בנסיבות מסוימות אנחנו מספרים סיפור גנרי, גם בחיים הפרטיים, ובנסיבות אחרות אנחנו זוכרים משהו שסותר אותו, ואנחנו חיים עם זה, ואנשים הם לא, גם נשואי המחקר שלי, כששואלים אותי, מה הם חשבו על? מה הם חשבו על זה גם פרקטיקה, ומה הם חשבו שהם זה גם פרקטיקה, ומה הם כתבו בתאריך זה וזה, בעיתון זה וזה, זה פרקטיקה, יש לכל הדברים האלה הקשר, הם יכלו אולי ברמת הפילוסופיה, להגיד דבר והיפוכו, ז'בוטינסקי, אני קורא מאמרים שלו, בהפרש של חודש, הוא אומר דבר והיפוכו, ואתה שואל, הוא לא שינה את דעתו, השתנה הקשר, השתנה הדגש, זה דבר, הסוג הזה של קריאה, שהיא כמעט קריאה פואטית, של מסמכים היסטוריים, היא סוג של תרומה, של הפרספקטיבה הפוקלוריסטית לחקר ההיסטוריה. עכשיו, ועוד כל מיני דוגמאות, אני אתן כמה דוגמאות יחסית מהר. קודם כל, מה שאמרתי על תקווה, אני רוצה להתחיל מזה. זה אחד השירים הכי יפים בעברית, אחד השירים הכי יפים בעיניי, בקיצור, זה השיר חלון לים התיכון של יהודה פוליקר. יהודה פוליקר בעצמו, אני חושב, תרם יותר ממערכת החינוך, ואפילו עדים במדים וכל מיני כאלה, להנחחה של שואת יהודי, השואה האיומה של שואת יהודי סלוניקי, שרוב מוחלט של יהודיה הושמד והושמד באושוויץ, מפני שאבא שלו משם, אבא שלו שתה כל השנים, ורק בעקבות העבודה של פוליקר, זה בעצם סוג של מפעל שבו תרבות פופולרית מנחיכה אירועים היסטוריים שקצת נשמטו, ובאמת השיר שלו חלון לים התיכון, מתאר את שנת 50, אני אקרא רגע, הוא אומר שנת 50 סוף דצמבר, בחוץ מלחמת רוחות, השלג צנח כאן לפתע, לבן מזכיר לי נשכחות, המכתב כתוב כולו כמכתב של גבר, את המילים כתב יעקב גלעד, שגם אמו הייתה באושוויץ, כמו אבא של פוליקר, זה השלג של שנת 50, זה שלג מפורסם, המכתב נכתב על ידי ניצול, אני אומר ניצול שואה, זה לא כתוב, כלומר מישהו שרק הגיע, יישבו אותו ביפו ברכוש נטוש, והוא כותב לאישה, שלא ברור אם היא עדיין באירופה ומחכה, או שהיא מתה, יש שם איזה סוג של עמימות, אבל הוא אומר ככה, עוד הפצע פתוח, לא רק הייתי איתי עכשיו, הייתי ובוודאי מספר לך, את מה שלא יגיד מכתב, אולי מרחוק יש סיכוי אחד למיליון, איזה עושר מתגנב בחלון, אולי מרחוק איזה עושר, עכשיו, בעיניי זה ביטוי מדהים לחלק מהנושאים שאני קיצרתי בצורה דרמטית, כי אני קצת
מעריך בדברים אחרים. זה ביטוי מדהים בעיניי. האזכור היחידי של העבר הוא המילים הפצע פתוח. יש פה שתיקה, שתיקה מוכרת לכל מי שהיה לו במשפחתו ניצולי שואה, או אנשים שחוו טראומות אחרות. ותקווה, השתיקה קשורה פה לתקווה. יש סיכוי אחד למיליון שעוד יהיה טוב, שעוד נהיה מאושרי. עכשיו אני רוצה להביא דוגמה הפוכה. בשביל זה נעבור שקף, אני באמת אקצר כמה שאני יכול. יש שיר, זה שיר שתועד, וצילמתי אותו מהספר שהמתעד שלו, זה שיר מהמעברות. זה שיר חריף ביותר נגד בן גוריון, כן? וכולל עדות לעובדה שהעולים מעיראק סברו שהתנועה הציונית עשתה מאומה כדי שהם יבואו. זה שיר שאין בו מילה אחת של פייסנות. כן? יש שירים אחרים שעוברים גם טרנספורמציה, ככל שהתהליך השהייה בארץ הולך, שהם עוברים קצת הומור וכו'. בשיר הזה הוא אומר, מה עשית בן גוריון? הפחדת את כל העם, זעזעת אותנו, מה עשית בן גוריון? ראיתי סרט, במסגרת סדרה תיעודית, שבה השיר הזה מנוגן, ומדבר רוני סומק, המשורר רוני סומק, שורר אהוב ובצדק, ועיראקי, שיודע עיראקית. ושומעים, עשו את בן גוריון, בן גוריון, בן גוריון. הוא אומר, הערצה לבן גוריון עברה כל גבול, הנה דוגמה השיר הזה. זה דיסוננס, כן? הוא התקשה להעלות בדעתו, לא בזדון ולא ברוע ולא מפני שהוא מגויס לתעמולה, אלא מסיבות של הווה ומסגור בהווה, הוא התקשה שלא לראות בשיר הזה שיר הערצה לבן גוריון, כמו שהוא זכר וכמו שהייתה, הייתה הערצה גם לבן גוריון. אבל השיר הספציפי הזה, זה אולי שיר המחאה החריף ביותר שיש לנו מהתקופה. הוא אומר, עניות את כל העם, שמענו את התעמולה ובאנו, לאיזה מלכודת נפלנו. כן? זה שיר מריר ביותר. כן? עכשיו, את הדוגמאות לתופעות מהסוג הזה, שהמקור שלה, בין אם הוא פולקלור ובין אם הוא זיכרון פרטי, הוא לא מספר. יש הרבה מאוד דוגמאות, גם עמיתי דוקטור אביעד מורנו שעשה עבודה על טנג'יר ונסע לטנג'יר עם האנשים, הם שכחו לספר הרבה דברים, נגיד הם שערו שיר נוצרי של חג המולד, בהתלהבות הם פרצו שם, אבל אין סיכוי שברענו הם מספרים להם. גם בדוקטורט של עוד עמיתה, הילה שלם בערד, יש המון סיפורים מהמעברות, שהם לא מובן מאליו שמספרים אותם, לפעמים מספרים אותם בהתביישות, ואני בעצם אני מקצר פה, היו לי עוד כמה דוגמאות, אבל אני רוצה לסיים, או להעלות את השקף הבא, כי יש בו עוד רמז על האופן שפרספקטיבה פולקלוריסטית, כבר זה, המילים האלה כבר קשה לי להגיד אותם, עשויה לספק מפתח. אנחנו רואים שתי עבודות אומנות, מצד שמאל זה עבודה של מאייר קירשנבלט, שהוא אביה של החוקרת הפולקלור החשובה ברברה קירשנבלט גימבלט, שהוא התחיל לצייר בגיל מבוגר את זיכרונותיו מהעיר הקטנה שבה הוא גדל בפולין. הוא נסע לפני השואה לקנדה, והוא מצייר, הציור הספציפי הזה בחרתי אותו כי הוא יפה. יש ציורים שעולה מהם לא רק היסטוריה חומרית וחיי יום יום, ולמשל העובדה שהשטטל לא נראית כמו שטטל, נראית כמו עיר, שקשה מאוד להבדיל בין גימנזיסט פולני לא יהודי לבין יהודי כשהוא מצויר ברחוב. זה תמונה כשהם מגיעים לגרמניה וקונים את הכרטיס לאונייה לקנדה. אתם יכולים לראות שעל הקיר יש את היטלר, אבל היטלר בעיניים של ילד. וגם על הפקידה כבר יש, זה כבר גרמניה בשלטון נאצי.
אבל יש גם הרבה דברים על יחסי יהודים נוצרים שאני יכול לשער, שאני יכול לשער שברעיון גנרי היינו מקבלים גרסה גנרית. לא היו יחסים, לא הכרנו, לא ידענו. זה פוסט-טראומה מובהקת, כן? אני אתן דוגמה נכונה ווולגרית. אם אני אסע ברכבת, תהיה תאונה איומה, ושתהיה אסון כביר, אסון רכבות כביר, וישאלו אותי איך היה היום שלך, אני לא אזכור שבבוקר אכלתי קרואסון נחמד. כן? זה לא יקרה. הטראומה תצבע בצבעים אחרים את כל הזיכרונות שלי לפני. זה נכון על יחיד, זה נכון על קהילה, זה נכון על עם, כן? וזה דבר שמקשה על ההיסטוריון. מה שעשתה ברברה קירשנבאום גימבלט, זה עברה דרך הזיכרונות והציור, כלומר דרך חושים, הרבה פעמים, אפילו הסיפור העממי הפנטסטי, סיפורי ההצלה הפלאית של יהודים, סיפורי פורים קטן, סיפורי בר כוכבה, שאני קודם אמרתי עליהם שהם לא הומצאו, אבל הם עדיין משקפים סנטימנט שמתפרץ בכל מיני דרכים, ושהוא דרך לעקוף את הסיפור הגנרי ואת התשובה האוטומטית. הציור השני זה ציור של נאוה טט ברזני, שהיא גם אומנית וגם עוצרת, והיא גם חוקרת, והיא חקרה את שואת יהודי לוב, ושאימא שלה הייתה ילדה בה, והייתה במחנה העבודה ג'אדו, זה ציור שהיא עשתה עצמה, היא הוציאה ספר, ספר מחקרי, בהוצאת רסליק, שנקרא כאן ים הכאן, תמונת זיכרון הילדות בתקופת השואה בלוב, ושם מה שקורה, עניין אותה מאוד מה הילדים עשו במחנות, במחנה ג'אדו, כדאי אולי להזכיר את זה למי שלא יודע, ישבו שם 2600 יהודי קרניה, ו-560 מתוכם מתו שם ברעב ובמחלות. על הציור הזה, היא ביססה את הציור הזה על זיכרונות של מישהי שסיפרה לה. יש פה רכיב מעניין מאוד, דומה קצת לבעיות, לא דומה קצת, הוא חלק מהבעיות המתודולוגיות של להתבסס על ידע עממי, אבל גם על האפשרויות שידע עממי פותח בפנינו. האישה שהתראיינה בסוף אמרה לה, אל תציגי את זה, או משהו כזה, שלא יחשבו שהיה לנו טוב במחנות. זאת אומרת, חלק מהזיכרונות האלה, יש לי קרובה, מהילדות, שהייתה במנזר בשואה, והיא אמרה לי פעם, היא כבר אישה מבוגרת מאוד, כמו שאפשר לנחש, הייתה הוסתרה במנזר, ואז באו לקחו אותה, כשהמלחמה הסתיימה, התקופה הכי מאושרת בחיים שלי היה במנזר. זה מאוד מוזר, זה מוזר שאפשר להגיד דברים כאלה. זה לא משנה את הערכתי של האירועים ההיסטוריים. במקרה הזה זה גם לא סותר משהו יותר מדי. במקרה של ברברה קירשנבאום גימבלט, יש שם ציורים שנותנים לנו, מעבר להרחבה, נותנים לנו פירוק של תפיסה של חברה יהודית, או של שטטל, שעל זה היא כתבה גם מאמר, על מיתוס של השטטל, של העיר היהודית בין שתי מלחמות העולם כעיר מודרנית, ודרגה גבוהה יחסית של אינטגרציה בין יהודים ולא יהודים, ברמה היומיומית. כן? זה היינו מתקשים לגלות, זאת אומרת, כדי לגלות את זה, צריך מישהו שישב ויצייר, צריך לקרוא מכתבים בני התקופה, צריך לקרוא חומרים שאינם מסמכים רשמיים, צריך לשאול על כל מסמך מי הוא ומה מטרתו. בעצם אני מסיים כאן, אני מדלג על נושא אחד, אבל בעצם עברתי, אז אני אסיים בכל זאת. בכל זאת, אפשר כבר לסגור את המצגת, ואז הנה רואים אותי, לא יודע, אולי עדיף מצגת. מה שאני רוצה להגיד זה, שפרספקטיבה פולקלוריסטית נותנת לנו גם סוגים של מקורות חדשים, סוגים של קריאה ופרשנות חדשה, הרחבה ומס, ו,
אומרים בעברית הקשור, אחת המילים המכוערות, לתת קונטקסט, גם לעובדות שאנחנו מכירים, והרבה פעמים אנחנו לומדים מהם דברים חדשים, או מערערים, כאן בהווה, סוגים של דימוי עבר, ומבינים שגם להם יש הקשר בהווה, וזהו, בעצם זהו. אני סיימתי את ההרצאה שלי, ועכשיו אם יש, אם היו שאלות בצ'אט. תודה רבה, היה מרתק, יש הרבה מחמאות בצ'אט, אני אשלח לך את התמלין אחר כך. אני אשמח מאוד לשמוע פעם מחמאות, זה דבר שלא שמעתי הרבה זמן. מרים שואלת, האם פייק ניוז קשור? התשובה הקצרה היא כן. זאת אומרת, יש כאן שאלה, אולי אני אשתמש בשאלה הזאת בשביל להגיד עוד משהו שמעניין אותי. לשאלת הזדון של יוצרי ידע עממי, כן, היא דבר אחד, ואותו צריך לבדוק באיזה נסיבות, או לא רק זדון, מטרות, אינטרסים. יש לנו מושג שנקרא אגדה היסטורית בפולקלור. אגדה היסטורית, בניגוד למעשייה, שעליה אנחנו אומרים, היו היה פעם מלך, הייתו הייתה פעם נסיכה, כן? אגדה היסטורית היא מסופרת, האנשים שמספרים אותה, והקהל ששומע אותה, חושב אותה לאמיתית. כן? עכשיו, ראינו פייק ניוס שמותפץ, ותיאוריות קונספירציה וכו', שאומנם היוזמה אליו, היא מכוונת, מתוכננת, אבל ההפצה שלו היא תופעה עממית, ובדיוק הכנתי איזו הרצאה על תיאוריות קונספירציה, ואני עוסק בזה הרבה. זאת אומרת, כאשר אנשים מספרים משהו, זה כמובן לא מוכיח, העובדה שאנשים מאמינים במשהו, יש רכילות, יש שמועות שגויות וכו', אבל לפייק ניוז ולתיאוריות קונספירציה יש תבניות פולקלוריות של הפצה, בלי שום קשר להקשרים הפוליטיים, הכלכליים, האינטרסנטיים, המכפישים, שזה, וזה נושא גדול מאוד. אני רק, תודה על השאלה, זו שאלה מצוינת. תודה רבה. יש כאן עוד שאלה של אפרת, ששואלת, האם אפשר לומר שבימינו יש מספר הרבה יותר גדול של מסורות מדומיינות, בגלל הקלות של ההפצה בתקשורת ובמדיה החברתית. אני, שוב, התקלת אותי עם שאלות קשות, מה זה פה? אני נוטה להגיד שלא, דווקא. אנחנו רואים ידע מעוות, יש קורה משהו לאפיסטמולוגיה, לשאלה מה היא אמת וכו', אבל אני לא חושב, אני חושב שמסורות מומצאות, אגב, זו מילה שאני לא אוהב, אני לא אוהב את המילה מומצא, כי כמו שאמרתי, לא מספיק לשתול זרע, צריך אדמה שתקלוט אותו, כן? אין מסורת מומצאת בלי הצד הקולט, זה נכון על בר כוכבה, וזה נכון על הסמלה הלבנה, וזה נכון שהרבה פעמים אנחנו שואלים על התקבלות, ולא דווקא על ההוא, שתלו הרבה, המציאו הרבה דברים, יש לי אגדות של אותו לוין קיפליס שסיפר לנו, הפיץ לנו את בר כוכבה והאריה בגני הילדים, בשירים, היה לו מעמד של מתווכים, זה לא שהיה איזה ישבו בזדון את האנשים והמציאו תרבות. אותו לוין קיפליס, יש לו ים של אגדות על יוסף טרומפלדור, שלא נקלטו, הם היו מופרכות, הם לא ענו על דפוס פולקלורי, ואני חושב שכל הזמן, אני לא חושב שיש יותר מסורות מומצאות עם תחושת קדמות, יש יותר אופנות, יש יותר גרסאות מתחרות על מהי האמת העובדתית, אבל מה שנקרא מסורת מומצאת, זאת אומרת תופעה תרבותית המתפסת כקדומה למרות שהיא חדשה, זה אני חושב שלא השתנה. היו לא מעט ויש לא מעט. זו תשובתי. תודה רבה. לאה שואלת, האם יש הבדל משמעותי בין חקר פולקלוריסטי לבין מחקר איכותני בפולקלור? אה,
גם על זה, גם זאת שאלה, גם על זאת אני אענה בחוסר ביטחון, גם על כל מה שאני אומר, אפשר, יש כמה דעות, ולי בעצמי יש כמה דעות. מחקר איכותני בדרך כלל מאופיין על ידי הרעיון והשאלון, והם כשלעצמם מייצרים סיפורים גנריים, וגם מחקר איכותני של צפייה משתתפת לא תמיד, זאת אומרת, צפייה משתתפת הוא כבר יותר טוב, כמו שרמזתי בדיבור על, על, על הציורים, ויש לי עוד דוגמאות שלא הספקתי להביא, יש אנשים שאם תשאל אותם בהקשר מסוים, נגיד עם אמא שלי, הייתי שואל אותה על הזיכרונות שלה, במקומות שהיא חשבה שאני או קנטרן, או שאני רוצה להסיק מזה איזה מסקנות, היה לה זיכרון אמיתי אחד, ובנסיבות אחרות, כשהזיכרון בא ממקום אחר, היה לה זיכרון אמיתי אחר, כן? הם לא תמיד התיישבו, או בוא נגיד, הראשון היה גנרי וסכמטי, ובאיזשהו מובן הוא סיפור על, כן? הוא סיפור על היסטורי, שאני יכול לקרוא בוויקיפדיה, הוא לא עליה. ובשני, זה על מה היא הרגישה, על, על, על מה היא התלבטה, וכל מיני דברים מהסוג הזה. אני חושב, שאם מחקר איכותני מזוהה עם סוג של שאלון, גם עם צופה אבל שמשנה את התמונה, ומחקר פולקלוריסטי, אם אפשרי מסוג אחר, מסוג דיאלוגי, מסוג שאתה מקיים דיאלוג עם התרבות, יש מושג, יש ויכוח גדול בהרמנויטיקה, שזה תורת הפרשנות, עד כמה אנחנו יכולים להעביר את הראש של האנשים שחיו בעבר, את המושגים שלהם, יש מושג, יש ויכוח גדול בין גדמר ולבין בטי, שהוא איטלקי והוא פחות ידוע, גדמר טבע את המונח היתוך אופקים, שרציתי להביא אותו, האמת, אבל בגרמנית, במקור, אבל זו מילה כל כך ארוכה שהיא חרגה לי מהשקף, פוריצון פרשמלצונג, או משהו כזה, והיתוך אופקים אומר, אנחנו לא לגמרי יכולים להבין, אנחנו לא לגמרי יכולים לא להיות אנכרוניסטית. עכשיו אנחנו נכנסנו לראשו של כותב המדרש, ואנחנו ממנו מבינים את המושגים שלו, לא, אנחנו לא מבינים, לא מה, למה הוא, בדיוק, למה הוא התכוון שהוא אמר יצרה, ולמה הוא התכוון שהוא אמר הרבה מאוד דברים קטנים וגדולים. היתוך אופקים זה בכל זאת אנחנו מנסים לקרוא אותו, ולפרש אותו מתוך מיזוג, אולי מיזוג אופקים. אנחנו ממזגים את האופק התרבותי שלנו כמידת האפשר, עם האופק שאנחנו מצליחים או מנסים לבנות, ואותו יחד אנחנו מתיחים. זאת אומרת, הניסיון של בניגוד לבטי שחשב שאנחנו לא יכולים כל כך. זהו סוג של תשובה לשאלה, היא לא כל כך מוצלחת, אבל זהו בעצם. תודה רבה. GAB שואל, או שואלת, האם יש לנו כלים לבחון דבר ולדעת ולהבחין אם זה אמת? אוקיי, קודם כל זה שאלה פילוסופית, בתחום הפילוסופיה שנקרא אפיסטמולוגיה, תורת ההכרה, וגם בה יש הרבה אסכולות, ואיך אנחנו יודעים מה האמת, ויש לנו אמת מדעית, וגם באמיתות מדעיות, אנשים האמינו באתר, ובפלנקסטון, ושינו את דעתם, ויש אנשים שלקח להם זמן, והיו אפילו מתמטיקאים, כביכול האובייקטיבי בין כל הזה, שפסלו תורה שלמה, את תורת הקבוצות, עד כדי כך שהמייסד שלה, הושפס בבית חולים לחולי נפש, כי הוא לא טעם דוגמה שלהם לגבי במה צריכה לעסוק המתמטיקה, אבל, ואני לא מומחה בכלל באפיסטמולוגיה, אבל אני רוצה להגיד שהידע שלנו שונה מהידע שהפילוסופים מדברים עליו, כי הוא תמיד ידע חברתי. אני מעריך ש-90% ממה שכולנו פה יודעים, הוא לא כתוצאה מעסק מסקנות לוגי, והוא לא כתוצאה מחוויות חושיות, הרי מפני שמישהו או מישהי אמרו לנו את זה, והאמנו להם, היה להם סמכות, זה היה בגן, זה היה במשפחה, זה היה בבית ספר, זה היה בתנועה, זה היה במוסדות ובארגונים וכו', האמנו. עכשיו, זה אומר שיש רכיב חברתי לידע, זה מה שאנחנו קוראים סוציולוגיה של הידע,
יש לו רכיב חברתי. עדיין, מפעם לפעם אני שומע קריקטורה כזאת, קריקטורה שעושה קריקטורה של התנגדות להיסטוריונים החדשים, שכמו שאפשר היה להבין, יש לי עליהם ביקורת עצומה, בעיקר על הדיכוטומיה בין כוח ומוכפפים. אני טוען שהאינטראקציה שם היא הרבה יותר מורכבת, אבל זה אומרים, כן, כן, ההיסטוריונים החדשים האלה שאומרים, אין אמת והכל נרטיב. אני לא ראיתי אף פעם את המשפט הזה בשום ספר שמישהו כתב או אמר, או מישהי, אין אמת והכל נרטיב. ראיתי דברים שהשורה התחתונה שלהם היא, יש אמת והכל נרטיב. האמת מסופרת לנו. אני מזכיר את המשל של הנקודות שמחברים אותם. יש נקודות, לפעמים מתגלות לנו נקודות החדשות, לפעמים נושרות נקודות, אבל יש גם דרכים לבחון האם החיבור שלנו סביר, או החיבור שלנו לא סביר, האם הוא מאושש על ידי מקורות אחרים, האם הוא סותר. זאת אומרת, יש לנו גם כלפי ידע חברתי, יש לנו אמצעים וכלים מחקרים מהרבה דיסציפלינות ומהרבה רגישויות דיסציפלינריות, דרכים, ועדיין יש ויכוחים, אני יודע מה, אני לא ראיתי ויכוח יותר לוהט בין אנשי מקצוע מאשר בין ארכיאולוגים. אני בתור ילד הייתי בגלל שהיה לנו ארכיאולוג נודע במשפחה, אמא שלי לקחה אותי לחברה לחקר יצרים ועתיקותיה, כמעט מכות הלכו שם, כן? אתה אומר, זה עובדות, למה הם כל כך מחוממים? על מה הם מתווכחים? אז בסדר, אז לא שלמה בנה את איזה בחצור, לא כן מהתקופה הזאת, 100 שנה, יש פחמן, יש כביכול כלים. המעורבות שלהם קשורה גם להשקפת עולם, ולהרבה, הרבה עניינים שהם מחוץ לאמת העובדתית, ולכן בעצם לא עניתי לך, אני חושב שיש לנו כלים לדעת מה סביר ומה לא סביר, לאשש ולא לאשש, אני חושב שגם אפילו במדע הקשה, זה ויכוח בין קרנפ ופופר, האם תיאוריה היא מה שאפשר לאשש אותו, או מה שאפשר להפריך אותו, כלומר על ידי ניסוי למשל וכו', אבל אנחנו גם שם, יש שם אזור של עמימות, וזה בערך מה שאני יכול להגיד על הנושא הזה, בלי להבין בפילוסופיה כלום. תודה רבה, אתה בעצם מדבר על זה כל הזמן, אבל נחמה שואלת, כשלא נגרם נזק, למה כל כך חשוב לרדת לחקר האמת לגבי פולקלור? ראשית, אני לא אמרתי שחשוב לרדת להפך. אני חושב, בוא ניקח דוגמה יותר בוטה, כן? יותר קונטרוברסלי, וזה מיתוס מצדה. אנחנו קוראים אחת לכמה זמן על מיתוס מצדה, או על טרומפלדור, מה הוא אמר במשפט האחרון? דווקא הפרספקטיבה הפולקלוריסטית, וגם יכול להיות הטמפרמנט שלי, לא נורא חשוב לו, כן? העובדה שאנשים האמינו בזה, והפיצו את זה, וזה הפעיל אותם, וזה הפך להיות כוח, פעיל בהיסטוריה, לא בהיסטוריה החוקה, מצדה, היהודים לא ידעו מה זה מצדה, 1700 שנה, לא הזכירו ולא ידעו, ידעו אולי, אבל היא נמחקה מהזיכרון הקולקטיבי, והיא צמחה מחדש, במסגרת אותם תהליכים שדיברתי במאה ה-19, זה לא משנה כהוא זה, את התפקיד של מצדה, כמארגן, של זיכרון ושל פעולה, כן? בתוך זה. נכון שאנחנו לא לומדים מזה בדיוק מה קרה, אנחנו לא יודעים איך נאום כל כך יפה ומפורט של מי שהתאבד הגיע לידיו של יוסף בן מתתיהו, אבל אנחנו, וגם על טרומפלדור עצמו, יש 3-4 גרסאות, ואני להפך אומר, זה בטח חשוב, בוא נגיד ככה, אם זה לא נכון, זה מצביע על מנגנוני הבנייה, על מגנוני בנייה של זיכרון קולקטיבי, אנחנו יודעים שזיכרון קולקטיבי נקבע. אני דווקא מעניין אותי איך זה הופץ, איך זה התקבל, על איזה צורך זה ענה, על איזה דפוסים סמליים, ארכיטיפיים של תרבות עממית, זהו, זה התשובה שלי.
לא נורא, דווקא לא נורא חשוב לי להפריך פולקלור, או לברר את מידת האמיתות שלו. יש לו את האמת, כמו שלתרבות יש אמת. אני לא זוכר מי אמר את זה. כשאנחנו רואים את המלך ליר של שייקספיר, אנחנו מבינים שיש שם אמת. הוא גם סרט טוב. היא לא רק שהיא אמת, היא אמת פואטית, במובן שהנרטיב יושב עם עצמו והדמויות מתנהגות, אלא יש בו איזה אמת שמיתונימית קוראים לזה, כן? מהפרט אל הכלל, שהמלך ליר הוא הרבה אבות, והבנות שלו הן הרבה בנות, והחורבן שם הוא מתקשר לסוג של אמת, שהיא לא אמת, זה יצירה בדויה, אבל היא מלמדת אותנו גם על התקופה וגם על עצמנו, על התרבותנו, זה אולי סוג של מיזוג אופקים. תודה רבה. אפרופו אירועים היסטוריים מכוננים, יש איזה דיון קצר פה בצ'אט לגבי סיפור יציאת מצרים, הוכחות ארכיאולוגיות כן או לא וכולי, אבל זמננו קצר, אז אני אשאל שאלה אחת אחרונה, ואני אשלח לך את התמליל, כמו שאמרתי. אז השאלה האחרונה היא, האם יש קשר בין המחקר שלך והשירה שלך? טוב, אני גם כותב שירה, והוצאתי ספר שירים, שקוראים לו שלום לאדון העורב, ואני בימים אלה הלך לדפוס ספר שירה שני שלי, ואני קודם כל תמיד הביך אותי ששאלו אנשים את השאלה הזו, שהם היו גם יוצרים וגם חוקרים. סליחה, אבל אורלי סלע כותבת וגם מצייר. תכף תגיד לה לא להביך אותי. יותר. עכשיו, ואני לא חושב שיש קשר, אני אומר תמיד, כאילו הדבר הזה, יש קשר אולי באיזה סוג של רגישות, יש קשר בין האופן שאני קורא שירה, דבר שאני אוהב מאוד מגיל צעיר, ובאופן שאני, מה אני אוהב בשירה, הוא מאוד מאוד קשור לעניין שלי, היכולת להגיד, אני קודם השתמשתי במילה מיתונימי, לספר את הסיפור הכי פשוט, יש ציטוט מפורסם שאני מחוזר עליו בהקשר של פולקלור, של בוב דילן, שמראיין אותו בסרט עליו, סקורסיזי, עשה עליו סרט, הוא שואל אותו על הבלדת פולק, הרי הוא התחיל כפולק, פולק זה פולקלור, כן? הוא אומר לו, הבלדה של הפולק היא באה בעת הכי קונקרטית והכי אוניברסלית. הבחור שר איזה בלדה, הוא עכשיו בעיר בטון רוז', הוא נוסע לנאצ'ס, הייתה לו בחורה, קוראים לה ויויאן, היא עזבה אותו, הוא עכשיו על הרכבת ה-13, והשעה ה-2, אין סיפור יותר קונקרטי וספציפי מזה, ובאותו זמן אתה מרגיש, אנחנו מרגישים, שזה כל הפרידות בעולם, וזה הסיפור הכי אוניברסלי על כל הפרידות בעולם. זה, הקסם הזה, של חומרים עממיים, שמה שאמרתי, המיתונימי, הדבר הזה, שהאישה בעזרת נשים קוראת עכשיו על שרה ועל העקדה, והיא בוכה לא רק על שרה, זה, הדבר הזה הוא דבר שלי, הוא דבר שאני תמיד הקסים אותי, אבל לא כיוצר, אלא כמי שאוהב, גם יצירה עממית וגם שירה נורא מודרניסטית ומוקשה ושלא מוצאים בעלות הידיים ולא תרגליים. זה התשובה שלי. תודה רבה רבה, אני אפתח את המיקרופונים עכשיו, תודה לכולם, צהריים טובים ושבת שלום. ותודה לספרייה הלאומית ולך דורון על ההזמנה ועל הטיפול. תודה רבה. היה נהדר. נשמח להמשך. תודה עמוס. תודה רבה, זה היה מקסים. היה מעניין, ממש של שכל ורגש ולב. נפלא. תודה עמוס, זה רדי. תודה. תודה לפעם הבאה. תודה רבה, באמת מרתק. יופי, תודה רבה לכם. מנועי המוח רצו אחריך. מה? מנועי המוח רצו אחריך. תודה רבה. תודה לך. תודה מוסי, ירון. היי. תודה רבה, היה מרתק.
שוב תודה. אני אומרת תודה. ובא לי להגיד שקונסטלציה משפחתית ממש מתיישבת עם שאתה אמרת. זה בפעם הבאה. זה בפעם הבאה. לאט לאט, לא, אי אפשר הכל בבת אחת. אבל זה היה מרתק ונוגע ומדהים. תודה. כן, דפנה, יש, ההרצאה הוקלטה, והיא תופיע בארכיון האתר שלנו, בעזרת השם, בעוד כמה ימים. הלינק, אני אשים אותו שוב בצ'אט, ותודה שוב לכולם, ונתראה באירוע הבא, ושבת שלום. שבת שלום, שבת חודש טוב, ולהתראות. שבת שלום, ותודה. תודה. ביי. ביי.